מה קורה, אורי? שלום! הופה! מי זה הגיע? אני, מיקי. דניאל הבן. כן, זאת שאלה רטורית. מי זה הגיע? Good to see you! בסדר, בסדר, וואי. שבוע בלעדיך בבית. כן, אבל לא יודע, אני מרגיש כאילו הייתי פה כל השבוע. תראה אותך. יאללה. מה קורה? בסדר. תענוג. לא, לא, כסף, לסוף שבוע. לא, אין לי, נועם רוקן אותי. אבל בסדר, אני אדאג לך למשהו, אני הולך להגיד לי בשעה שהגעת. אוקיי. מגניב. בוג'! אורי! אורי, התגעגעת אליי? זה כל מה שיש לך? נועם בדיוק סיים לקפל לי את האוזניים בצורת מטוס. מה שעשית עכשיו הרגיש כמו ליטוף. תודה. היי, מאמי שלי! איזה כיף! מה קורה? איי, בסדר. שומע, אני צריכה לדבר איתך. אם זה בקשר לאיך שהשארתי את החדר שהלכתי לבסיס, זה לא בגללי, זה בגלל דניאל הבת. החדר שלך זה ארמון ורסאי לעומת החדר של נועם. תקשיב, אני לא יודעת מה לעשות איתו. תעשה לי טובה, דבר איתו קצת ככה שילמד ממך איך להיות ילד טוב. איתי? ילד טוב, אני? שכחת שבגיל 30 גרמתי לשערות שלך להיות לבנות? שערות לבנות זה בדיחה לעומת הקמטים שנועם עשה לי השבוע. תעשה לי טובה. דבר איתו. מה? מה קורה? לא יודע, תגיד לי אתה. אתה לוקח לי את השלט, אמא קוראת לי ילד טוב. אתה באמת ילד טוב, דניאלי, אתה באמת ילד טוב. לא, לא, אני הילד הרע, שכחת? אני אעשה את המוות פה לכולם. כן, מה? לא, אני לא מבין את זה. אני מרגיש שלא צריך אותי יותר, אתה מבין? שאני לא אני. אז אם אני לא אני, מי אני? אתה יכול להיות אני. התפקיד שלי בדיוק התפנה, אז אתה יכול להיות אני. אבל תזכור, אוקיי? אני חמוד. ממש חמוד. אוקיי. אין בעיה. היי, לאן זה? לסבתא רומיה. חמוד.